בשנים האחרונות הפכנו מקריה שמובילה באיכות חיים, בחינוך, ברווחה, ליישוב שמציב מחסומים וקשיים בפני התושב. גדלנו, התרחבנו, נבנו שכונות חדשות, ועוד שכונה גדולה במיוחד שעומדת להיבנות באלרוי, ממש ליד מחלי הדלק, זוכרים אותם? אלו שאף גורם רשמי לא מוכן להגיד כמה מסוכנים הם לציבור. אלו שמכניסים למועצה כ-15 מיליון כל שנה מחדש. ואנשים שגרים בתוך היישוב, בשכונות הוותיקות והחדשות, מה איתם? מקבלים מחסומים ודלתות סגורות. אני מסרב לראות את תושבי טבעון כקובץ אנשים המשלמים ארנונה בזמן, אבל צריכים להיאבק על כל דבר. מה היה לנו כאן? מאבק על הסעות, מאבק על ניקיון הרחובות, מאבק על הצללה בגינות ובתי הספר, מאבק על שיפור הבטיחות בגנים, מאבק על שירותי רווחה, מאבק ועוד מאבק ועוד מאבק. קריה עם 18,000 תושבים לא יכולה להיות כזאת. טבעון שאני מכיר ורוצה שתחזור להיות, היא מקום עם לב, נשמה ואופי. טבעון היא הבית שלי, ומועצה טובה היא מועצה שמשרתת את התושבים שגרים ביישוב שלה. מטפחת אותם, משדרגת את איכות חייהם, רואה את הילד הרך, את הצעיר ואת המבוגר. רואה אתכם, את הקהילה, מתכננת קדימה למען עתיד הדורות הבאים, אבל רואה את צרכי התושבים כאן, עכשיו, כל יום מחדש. אני שמוליק שמחון ואני אוהב את טבעון. כאן נמצאים ההורים שלי, כאן נמצאים ילדיי. אני מכיר כל פינה ביישוב, כל רחוב, כל סמטה. ב-15 השנים האחרונות פעלתי מכל תפקיד אפשרי, כחבר מועצה וכמתנדב בקהילה, כדי לקדם סדר יום אחר. סדר יום שמתרחק מתרבות המקורבים. סדר יום ששם את צרכי התושבים, אתכם, במרכז העשייה. בואו איתי לשנות מציאות, כי הגיע הזמן להפוך את טבעון לקריה מצוין שכולנו יודעים שהיא צריכה להיות ויכולה להיות. הבחירה בי היא ההצלחה של כולנו.